אז מה יהיה יפה על השולחן? אולי פרח? כן. בואו נשים את זה כאן, הופ, והנה יש לנו פרח. נשים אותו כאן ככה שיהיה יפה יפה. איך חושפים אותו? בסדר? עכשיו תסתכלו. אז אם אנחנו בענייני פרחים, מי פה אוהב את פרחים הכי הרבה? אז בואי לכאן. איך קוראים לך? נועה. איך? נועה. בואי, תעמדי פה לידי, נועה. לעמוד שכולם יראו אותך. תסתכלי, את רואה פה את הפרח? איפה? אין פה פרח, זה רק עלים, נכון? יש לזה ריח? כן? אין לזה ריח. אין לזה. בשביל שיהיה לזה ריח, מה צריך שיהיה? צריך שיהיה פרח. נכון? אז בואו נוציא פרח? כן. אז בואו ביחד נסתכל על זה. להסתכל חזק חזק, כולם איתי. 1, 2, 3, הופ! עכשיו את רוצה את הפרח? כן. בואי אני אתן לך אותו. תחזיקי, קחי את הפרח, הופ! איפה הוא נעלם? נעלם הפרח. זהו, שבי בבקשה. רגע, מה עם מחיאות כפיים לקוסם? עכשיו בואו נספר לכם סיפור. כולם מכירים את הסיפור מיץ פטל? כן! מה היה מיץ פטל? מה? מה הוא היה? יתוש? צפרדע? מה היה מיץ פטל? ארנב, נכון? אז הנה ארנב אחד, והנה אשתו של הארנב, נכון? הנה, תסתכלו מה הם עושים. רגע, קודם כל בואו ניקח עזרה. מי רוצה לעזור לי בכסף? הנה, מאחורה, איך קוראים לך? ליסה, בואי. תכף גל יגיע תורך, תאמן לי, אתה תהיה הכוכב האלה. גל יש לו יום הולדת, תבחר אותו. אנחנו תכף ניקח את גל להרבה מאוד קסמים. ליסה, נכון? 41 קסמים. תסתכלו. אז הנה, הארנב, הנה, תסתכלו מה הם עושים. הם נותנים נשיקה וחיבוק, נכון? כמה ארנבים יש לנו? 2. אז בואי, תביאי לי את היד שלך. אנחנו שמים 2 ארנבים ככה, תסגרי עליהם חזק חזק, שלא יקרה שום דבר, נכון? ועכשיו, תחזיקי חזק, ועכשיו תגידו כולם ביחד אוקוס פוקוס, ותפתחי את הידיים, ידעתי! כמה ארנבים יש לנו? הרבה ארנבים, נכון? יאללה. עכשיו, בואו ניקח את החבל. מחיאות כפיים! תסתכלו עכשיו. כל אנחנו הכבוד ננסה רון. ביחד, רק רון, ננסה ליישר את מעריך. החבל. נכון? יש הרבה דברים שאנשים מכירים. בואו, לא צריך להצביע עכשיו, תסתכלו. אני צריך שביחד ננסה ליישר אותו. תסתכלו. ביחד. בואו נעזוב את זה כדי שזה יעמוד. לא הצלחנו. עוד פעם, ננסה מצד שני אולי. נעזוב את החבל. יעמוד. לא הצלחנו. ננסה ככה. אני אעזוב אותו באוויר. הוא יעמוד. לא הצלחנו. פעם אחרונה. אתם צריכים לחשוב איתי חזק חזק חזק. תחשבו חזק חזק. שהחבל יעמוד, שהחבל יעמוד, שהחבל יעמוד. עומד? יאללה, זהו. עכשיו, בואו נשים שיר מספר 2. הנה, נשים שיר מספר 2 ותסתכלו טוב טוב מה קורה עכשיו. תכף השיר יתחיל, אז יהיה לנו קצת יותר, פחות דיבורים. אבל תסתכלו טוב טוב. טוב? מסתכלים כולם? יש לנו כאן קופסה. קובייה בפנים. תסתכלו. תסתכלו על הקובייה. כולם רואים? מה זה חזק ממש? אפשר להגיד את זה. תסתכלו. תסתכלו על הקובייה. כולם מסתכלים? 1, 2 ו3. יש פה. כפיים!